אוקיי, שלום, כאן ג'אנל מ-PC Galaxy.co.il ואני הולך ללמד אתכם איך לבחור איזה תוכניות ירוצו בעת הפעלת המחשב. אז ניכנס להתחיל, הפעלה, ונרשום msconfig. כמובן שבווינדוס 7 לרשום את זה כבר בשורת החיפוש, אבל יש לי Windows XP ואין מה לעשות. נלחץ על אישור. כפי שאתם רואים, מופיע לנו פה חלון, ניכנס ללשונית התחול. ועכשיו אתם רואים שיש לי פה רשימה של תהליכים שרצים לי בעת הפעלת המחשב. בטור הימני מופיעים לי כל השמות של התהליכים. בטור האמצעי זה המיקום שלהם. אני כבר החלטתי מזמן מה יפעל לי בעת הפעלת המחשב. למשל סטים, סקייפ, פנדומדיה בוקסטר, מסנג'ר, אמאצ'י, בלוסטקס לא יפעלו לי. וכל הדברים הנחוצים כמו אנטיווירוס, לוח הבקרה של הכרטיס מסך שלי יפעל, ג'אווה, וכל הדברים של המערכת יפעלו, רק דברים שנחוצים. אני ממליץ לכולם לעשות ככה, במיוחד לאלה שיש להם מחשב חלש. אז כשתסיימו לבחור מה אתם רוצים ומה לא, נלחץ על אישור. הפעלה מחדש או יציאה ללא הפעלה מחדש, זה לא משנה באמת. זה גם ככה, תפעילו מחדש וזה יקרה. אני ברור שאני נלחץ על יציאה ללא הפעלה מחדש, כי אני רוצה לשמור את הסרטון ולפרסם אותו. אז כאן הסתיים המדריך שלי, תודה רבה לכם, אני הייתי ג'אג'ה מ-PC Galaxy.co.il, מדריכים לו מהגלקסיה הזאת, יאללה ביי.